זה בעצם משרד החלומות שלי. אני בני שביב, יושב ראש והבעלים של חברת פיטנס 22. אנחנו חברת הייטק לכל דבר. הפוקוס שלנו זה אפליקציות שעוסקות בכושר. הגעתי לכאן, פגשתי את החבר'ה של גלובל, ראיתי פה משרדים שבעצם זה היה חצי מתוך מה שאתה יושב בו היום. התלהבתי, קנינו ויצאנו לפרויקט של בינוי. הנכס הכי גדול שלנו זה האנשים. כשבנינו ותכננו את המשרד, מה שהיה לי מול העיניים זה מקום שיהיה לנו כיף לבוא אליו. זאת התוצאה, מאוד שמח. שוב, אני רואה את זה כמו בית. נוף שאי אפשר להתחרות בו. זה תענוג, באמת תענוג. כשאתה קונה את הנכס פה שאני קניתי, זה היה בטון, וכל דבר שהייתי צריך מהם, וכל דבר שהיה צריך להתבצע, התבצע בקלי קלות. הם היו כל כך מקסימים, קלים ונעימים, שבמגדל הבא שלהם אני אשמח להיות עוד פעם לקוח.